תמיד שעה באה, ככה, הבית היה נרגע, הכל יותר רגוע. מספיק מים הבא? כן. המנה נקראת חומוס ינים, גם סיוון מאוד מאוד אהב לקחת הביתה בקופסה, משהו שעובר ככה מדור לדור. זו האש הנכונה הבא? כן. סיוון, יש לו צחוק כזה מאוד גדול שמשתלט על השולחן. צוחק על הבן שלי. הוא אבא, הילדים היו כל עולמו. מה שהם רוצים, מה שהם צריכים, זה דבר ראשון. יש לי 4 בנים משלי. הם היו רק שומעים את סיוון פה עולה במדרגות. ישר, דוד סיוון הגיע, יאללה, משחקים. הוא מאוד אהב עם הקטנים כזה לשחק, איתנו יותר לדבר, גם משחקי קופסה. אתה אף לנצח? לא, בשום פנים ואופן לא. איך יודעים זה טוב? אני נותנת לאבא. וואו. מה חסר? לא חסר כלום.